חזרנו, ואיתנו חבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, אחר הצהריים טובים. שלום. יום סוער עובר עליכם בקואליציה וגם עלינו, הציבור. נתחיל עם ועדת החקירה לפגסוס, שעליה הכריז שר המשפטים. מתי אמורה לצאת לדרך? הבנתי ששר המשפטים אמור להביא את זה באמת להחלטת ממשלה. אני מקווה שכמה שיותר מהר. אתה יודע מי, אתה יודע מה הולך לקרות שם, את מי מתכוונים לזמן, אתה יכול להוסיף לנו קצת מידע לתוך הסיפור הזה? לא, אני לא סגור על זה ששר המשפטים בעצמו עדיין ניסח את כל הדקויות. ברגע שיהיה, אני בטוח שיחלקו את זה עם כולם. הבנתי. אז בואו נעבור לנושא שעכשיו עדיין מוחים עליו, עברנו לכתבים שלנו בתל אביב, בירושלים, ציבור שמוחה כנגד עילת הסבירות. פעם הייתי אומרת הרפורמה, זה כבר לא הרפורמה, זה עילת הסבירות. תעבור או לא תעבור? הצעת החוק שלנו לצמצום עילת הסבירות תעבור בתחילת שבוע הבא במליאה. כמו שהיא מנוסחת כרגע? כמו שהיא מנוסחת כרגע. אלא אם כן יקרה משהו מאוד לא סביר של נוסח מוסכם על הקואליציה והאופוזיציה, מכיוון שא', אין אף אחד מהאופוזיציה שבאמת מדבר איתנו, וב', אני לא התרשמתי עד היום שהאופוזיציה בכלל רוצה להידבר. אתמול לא התרשמת מבני גנץ? לא. למה לא? כי זה... תראה, אם אתה רוצה לדבר, אתה לא מודיע לתקשורת שאתה רוצה לדבר. אתה מרים טלפון ואומר לראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, בוא ניפגש. ראש הממשלה אמר לו, הפציר בו כמה פעמים, שר המשפטים שבוע שעבר מעל בימת הכנסת, אמר לבני גנץ, אמר ליאיר לפיד, הדלת של הלשכה שלי פתוחה, תבואו מתי שאתם רוצים, תבואו עכשיו. הם לא רוצים. ותשימי לב גם מה בני גנץ אמר בסוף. אני מוכן להגיע איתכם לנוסח של עילת הסבירות בתנאי שאתם מעכשיו תתחייבו אחרי זה כל החקיקה בהסכמה רחבה. זאת אומרת, ממשלה על תנאי, משילות על תנאי, חקיקה על תנאי. לא, זה לא עובד. אז מה? אז הנוסח, עילת הסבירות תעבור כמו שהיא בנוסח שהוא עכשיו, ואחר מכן מה יהיה? אחר מכן אנחנו נסיים את המושב. ואת המושב הבא מבחינת החקיקה המשפטית, אנחנו צפויים להתעסק עם הוועדה למינוי שופטים. ואתה מזהה אולי אנשים בליכוד שיכולים להביא אותנו למצב של מקרה קרין אלהרר 2? לא. אני חושב שכל מי שהיו כמה קולות בפעם הקודמת שחשבו שצריך לעצור ולדבר. מי למשל? כולם יודעים מי האנשים הללו. ביטן? אדלשטיין? אני לא נכנס לשמות. האנשים הללו גם דרך אגב אמרו את זה באופן מאוד ברור בעצמם, ולכן אני לא צריך להסביר מי הם. אבל אני כן יכול להגיד שהאנשים היום, לפחות לפי השיחות, אין אף אחד שחושב שיש מה להגשת ולדבר היום. גם האנשים שפעם קודמת התנדנדו? כן. דיברת איתם? כן. והפעם זה נושא חלוט? שוב, אני לא יכול להיות אחראי על אף אחד חוץ מעצמי, אבל עד כמה שאני מתרשם, כן. אוקיי, ונגיד וכולם יצביעו וצמצום עילת הסבירות תעבור כמו שהיא, ואז הם יפנו לבג"ץ. יפנו. ומה אז? ובג"ץ יפסוק נגד צמצום עילת הסבירות, מה תעשו? אני חושב שיהיה קשה מאוד לבית המשפט העליון לפסוק נגד. למה? אני לא רואה בסיס משפטי לזה, אני אומר לך באמת. עילת הסבירות. לא, אז יצטרכו פה לבוא עם משהו יותר משמעותי מעילת הסבירות. אני לא רואה מה, היה הליך מאוד נרחב בוועדות, היו שעות כמו שלא היה שום חוק אחר שאני זוכר ומכיר. ואני חושב שבית המשפט העליון יחשוב היטב אם הוא מתערב בדבר הזה, כי התוצאות של התערבות יהיו דרסטיות. אנחנו מדברים על אותו בג"ץ שלא מזמן הודיע שהוא הולך לעסוק בנבצרות של נתניהו? אנחנו מדברים על אותו בג"ץ, אתה ואני? כן, אני חושב שההודעה הזאת באה לשמש סוג של איום כלפי ראש הממשלה, לא פחות. מה, אז בג"ץ מאיים על ראש הממשלה? חד משמעית. ההחלטה הזו בעיניי, זה שלא העיף אותה מכל המדרגות, סליחה על הבוטות שלי, ובכלל החליטו שדנים בה, יש בה רק עניין אחד. דע לך, ראש הממשלה, יש לנו גם קלף. תחשוב טוב מה שאתה עושה. אז למה אתם לא מוציאים הודעה שאתם לא תכבדו את פסיקת בג"ץ בנושא הזה? שאתה ממשלת ישראל, אני לא חלק מהממשלה, אני בקואליציה, אבל שאתה מנהיג את המדינה בטח ובטח בתקופה הזו, לא מוציאים הודעות כאלה, זה לא נכון. כלומר, אתם מוכנים לחטוף מבג"ץ ולבלוע את הצפרדע, כי התקופה עכשיו תקופה סוערת. אנחנו מוכנים לבלוע המון צפרדעים ושידרכו לנו על הראש הרבה פעמים בשביל לא לקרוע את העם וליצור פה משהו יותר גרוע. יש מספיק אנשים שעסוקים מבוקר ועד לילה בלקרוע את העם. יש לנו יועצת משפטית לממשלה שבמדיניות ההתעלמות שלה וספק ריצה שלה מובילה אותנו לדם ברחוב, לא פחות.
גורמי האכיפה מסורסים בגלל המדיניות שלה. אנשים שנעצרים משוחררים אחרי שעתיים. אז מה, אז אתה אומר, אתה מאשים את היועמ"שית במה שקורה ברחובות, באלימות ברחובות? חד משמעית, כאשר השוטרים לא מגובים, כאשר הם רואים שכבר הם מבצעים מעצרים, אותם אנשים לא נשארים אפילו את ה-24-48 שעות שהם צריכים להישאר, בגלל שהמדיניות של הפרקליטים מלמעלה, שמונחים על ידי הפרקליטים העליונים יותר, שמונחים על ידי היועמ"שית, שיועמ"שית אומר שזה בסדר להשבית את נתב"ג, שיועמ"שית באה ומסרבת לתת חוות דעת לממשלה, שזה התפקיד שלה. איך מותר להפגין, מתי מותר להפגין, כאשר רואים את האכיפה הבררנית של דני דנון, סוגרים את הדלת של הבית כי הוא לא יכול לצאת החוצה, כי שמים שם גדר טייל, והיועצת המשפטית לממשלה, הפגנות הרבה יותר שקטות, מרחיקים 350-400 מטר מהבית, לכולם ברור מה קורה פה. יש פה מדיניות של איפה ואיפה, יש פה אכיפה בררנית, ויש פה שתיקה רועמת מול הפרות חוק מאורגנות. אתה אומר לאזרחי ישראל שיש פה רשות שרואה אותם בצבע שונה לגמרי. אותך שחור ואת האחר לבן. מה אתה אומר להם? שאין לכם שליטה על זה? אני לא אשתמש בשחור לבן, אבל אי אפשר עוד להסתיר את האכיפה הבררנית שיש במדינת ישראל. יש ציבור פריבילג, פריבילג שחושב שהמדינה שלו, שהמדינה יש לו, הוא בטוח תרם הרבה, אבל שיש לו זכויות יתר במדינה, בגלל שיש לו עבר ביטחוני, בגלל שהוא כזה, בגלל שהוא אחר, ונותנים להם לעשות דברים שלעולם לא נתנו לשום ציבור אחר, ואני אומר לך שלא ייתנו לשום ציבור אחר אף פעם אחר כך. אתה מתייחס גם לאירועים של הסרבנות וההתייצבות? זה בכלל. עומדים אנשים, מסיתים לסרבנות, אהוד ברק לדעתי גם חצה את קו ההסתה לסרבנות, הרעיון האחרון שלו, זה על גבול ההמרדה לדעתי, מה שהאיש הזה עושה. הכל בסדר, הכל שקט, ערוצי תקשורת מזמינים את אותם סרבנים ועושים איתם גיבורי תרבות. מה שאמר היום נדב ארגמן? חמור ביותר, הוא בא ומה הוא אומר? הוא אומר לראשי הצבא, הוא אומר לראשי הצבא ולראשי מערכות הביטחון, תיגשו לראש הממשלה ותגידו לו עד כאן, מה זה אומר? במדינה דמוקרטית, ממתי שירותי ביטחון וצבא מתווים מדיניות, מתערבים במדיניות. אז יש פה אנשים שלטענתך קוראים להמרדה. אתם יכולים לפעול נגד זה בצורה חוקית. למה אתם לא עושים את זה? אנחנו עכשיו נמצאים בתקופה אולי הכי בוערת שידעה מדינת ישראל הרבה מאוד זמן. אנחנו צריכים מאוד מאוד להקפיד ולאזן מצד אחד, כן למשול, מצד אחד כן להראות נחישות ולהעביר דברים שאנחנו חושבים לנכון, מצד שני, אסור לנו להיות אגרסיבי מדי. יכול להיות שיש בציבור הימני אנשים שרואים את זה כרפיסות, כחולשה. אני מוכן לספוג את הראייה הזאת של רפיסות וחולשה, כדי כן לשמור על החוטים המאוד מאוד דקים שמחזיקים אותנו עדיין כעם. אנחנו נמצאים היום בתקופה מאוד מסוכנת. אז אתה אומר, אנחנו כממשלה מוכנים לבלוע את הצפרדעים האלה, את הקריאות להמרדה, את המדיניות של היועמ"שית שאתם נגדה, אתם מוכנים לספוג את זה כדי לעבור את התקופה הזאת בשלום. אני חושב שזה קו נכון. ומה תעשו כשתחזרו מהפגרה ותצטרכו לקדם את הוועדה לבחירת שופטים? אנחנו נקדם, אנחנו גם נקדם נוסח שלדעתי, ממה שאני מבין כרגע לפחות, זה ראשי הקואליציה כמובן צריכים להחליט על הנוסח, אבל ממה שאני מבין לפחות יהיה קשה מאוד להתנגד לו, אבל אני מניח שיתנגדו. אנחנו נמשיך בשלנו, במתינות, באחריות, אבל עם כל הזמן, עם יד מושטת לכל חלקי העם. חנוך מלביצקי, הליכוד, תודה רבה לך על הדברים הללו.